מצרימה, סימן הטבה, התחלנו עכשיו חומש חדש, שמות בעזרת השם, מקווה שאנו ביקש עוד קצת חרוכים אמרו לו עוד קצת שיתחזק מוצאי שבת הוא יצא, ראית אותו, לא? ואלה שמות אנחנו אומרים, יש לנו עוד ואלה איפה הוא קרה? צריך להיות פרשת ואלה אלה ואלה המשפטים, נכון? ואלה תולדות אז תמיד, ואלה זה יותר משופר, נכון? מוסיף על עניין על הראשונים ומשפטים אנחנו אומרים, האלו מסיני הפעלנו מסיני זאת אומרת, גם פרשת משפטים מסיני אבל פה מה קורה בפרשת שמות? מה ההוספה פה? אלא, איפה סיימנו? סיימנו בחומש בראשית את כל עניין הצדיקים. הרי כל מעשה בראשית, אמין לי שקדוש ברוך הוא ברא את העולם. האדם הראשון, ושת, ונוח. אחר כך בשביל אברהם. אברהם בשביל יצחק, יצחק בשביל יעקב, ויעקב בשביל בניו. זאת אומרת, כל מה שקראנו, כל חומש בראשית, שלך עכשיו לשמות. וזה מגלם לנו את כל מעשה הבריאה, את כל מעשה האנושות, שיש פה... יהודים יקרים שהם צריכים לתקן אז זה מוסיף עליהם כמה כתוב בני ישראל ברור ושעצו וירבו ועצו מאוד מאוד פה כתוב וגם שמה וחזו סיימנו שגם פרו וירבו מאוד אז זה ואלה, זה אותם אלה אז מוסיף על הראשונים ואלה שמות בני ישראל אומר מה זה צריך להגיד שמות אז ראשי אומר יש לנו פה להזכיר, היה צריך לומר, ואלה בני ישראל, מה זה, ואלה שמות בני ישראל, השמות, אומר אלא מה, כל שם ושם שיש ליהודי, זה חשוב. שקולים הם ככוכבים, היה כתוב, בכוכבים הכתוב, גם, כוכבי השמיים, קרא להם שמות, מונה מספר לכוכבים, לכולם, שמות יקרא, אז גם פה. שמות, פרשת שמות, שמות שכל יהודי הוא כוכב. אל תזלזל בשום יהודי. ולך כוכב מיעקב. כל יהודי שהוא בן אברהם, יצחק ויעקב, הוא כמו כוכב. הוא עולם, עולם בפני עצמו. אז זה שמות בני ישראל. עוד דבר, אומר המדרש, למה אמר אלה שמות בני ישראל? אלה הבאים מצרימה, מה צריך להזכיר את ישראל? ועוד פעם, את יעקב אישו בתור ובאו. זאת אומרת, הכל מתייחס ליעקב. יעקב נמצא במצרים, ואנחנו דנים את הכל לפי יעקב. לא אומר המדרש, שזה משל שהיה המלך, היו שני, היה אחד היה חייב לו כסף. טוב? נפטר אותו אדם, איכשהו נפטר, אחד הילדים שלו לקח מטוס ברח. אחד שלו לקח ממנו את הירושה. עכשיו היה עוד בן שהוא היה משמש עובד אצל המלך, עובד מדינה, קח אותו, המלך אמר אתה משלם את הכל. הוא אומר, נראה לי שאני יושב ועובד פה בנאמנות, אתה מחייב אותי את מה שזה, תן לי חצי, אח שלי גם נמצא פה. הוא אומר לו, אל תדאג, אני צריך לקחת מאבא שלך את החוב, ומי אני לוקח? לוקח ממך. מה יקרה שאני תפוס את אח שלך? אני תפוס אותו, הוא משלם גם על החצי שלך. הוא יהיה בשבילך לעבד, קח אותו בשביל עבד. אבל אותו דבר פה גם היה. היה אברהם, יצחק ויעקב. אברהם, אז הוליד את ישמעאל, יצחק הוליד את עשיו. ועם ישראל צריך לתקן, כמו שנראה, שכל העניין שירדנו למצרים, זה העניין של תיקון, שצריכים לתקן את חטא אדם הראשון. אז מי מתקן אותם? אבות הקדושים. אבל אז אנחנו יש לנו טענה, סליחה, לאבות יש עוד ילדים, יש ישמעאל, אתה כמה ערבים יש? והם חזקים בחומר, בלבנים, בכל עבודה בשדה. יש מספיק ערבים, יש מספיק ישמעאלים, יש מספיק, אני יודע מה, חסר? לא חסר. הם יכולים, סבלים טובים, למה אתה תופס אותנו? אמרנו, ולעתיד לבוא, מה יקרה? תפוס את מי? תפוס את עשיו. וירשו הנגב, את הר עשיו. ובסוף מי יהיה העבדים שלכם? כל אחד יהיה לו, שבו משיח, יהיה לו 1,000 עבדים, נכון? ואלה, כמה? 2,800, נכון. 2,800, מאיפה אתה בא 2,800? כמה תאילנדים יש פה? אתה רוצה תאילנדים? זה גם ערבים, זה צריך מזכירים, צריך...
תלוי, גם הנהלת חשבונות, יש רופאים, יש כל זה, צריך גם עשיו, גם ישמעאל. אז הם התשרתו אותנו לעתיד לבוא. בגלל שאנחנו השתעבדנו כבר במצרים. ועוד דבר, אומר, עזור, הקדוש אומר, אלה שמות בני ישראל, עם ישראל, ידוע מה שאמרו חכמים, שלא שינו שמותיהם, לא שינו לבושם, לא שינו את המנהגים שלהם, אז שם ולבוש, זה נמצא בבן אדם, אדם איך הוא לובש, אנחנו יודעים מי הוא, פחות או יותר, כן? שמתחפשים, כן? הנביא אומר, למען לבוש אדרת שיער, לבוש אדרת שיער, למען כחש, היה כאלה לובשים, שלם עליו, ולובשים כל מיני גלימות, כדי לכחש, לשקר, הם משקרים, אז ברבות היה עוד מזמן, מזמן הנביא היה ברבות, נכון? אני מתנבא עליהם, אתם נופשים אדרת שיער. מי היה לובש אדרת שיער? אליהו הנביא. אליהו הנביא, נכון? אז הוא היה מתאים לו אדרת שיער, הנביא. אבל מי היה לובש למען כחש? היה כל מיני שקרנים. והנביא מוכיח אותם, אומר לפחות, אנשים שבאים אליכם, אז אם הם לא בסדר, תוכיחו אותם. שישמרו מצוות, שיתנהגו יפה, שלא יעשו עוונות, שישמרו שבת. אנשים שבאים אליכם, אז אלה שלא שומרים שבת, ואלה שלא שומרים צניעות, אלה שלא שומרים, מה אתם אומרים להם? אבל יש להם כסף, אתם משפחים אותם, אומרים לו, לא יהיה לכם שום דבר, מברכים אותם, או הופכים אותם להיות רבי, כן? פעם ראיתי איזה בבא אחד, אומר, זה יהודי, מה זה חילוני רחוק? כל הוא רבי. איזה רבי? אתה רבי? מה? הוא נוסע בשבת, יכול להיות רבי? אולי הרב שלו, לא הרב שלנו, נכון? אז מה, רק בגלל שיש לו כסף, אז הוא מעלל אותו, הוא מברך אותו, אבל למומד זה שמגיע לך אדם עני, מה אתה עושה לו? והוא מסכן, סובל קצרות ואיסורים, קום לעודד אותו, לחזק אותו, אתה נותן לו בראש. למה? כי אין לו כסף. אז לכן, איפה שיש כסף, ויש נביא או שיש איזה בבא, זה לא הולך ביחד, זה קצר, זה פיצוץ במקום, נכון? שם היום נמצא איתם, אה? פה, איפה הוא החליף אותו עוד פעם? וואי וואי, שלום וברכה שם. אז אומר, אז לכן אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל לא החליפו את השם שלהם, לא החליפו את המלבושים, לא את המנהגים שלהם. אומר הזוהר, אותו דבר גם מה קרה, עם ישראל במצרים, שלושה דברים לא החליפו. שם עליכם, לא התחתנו עם גויות, אלה שמות בני ישראל, היו כולם פץ. השם הרחם, הגלויות שלנו היום בזמן הזה יותר קשה מגלות מצרים, הולך לגלות אמריקה, או הולך לשם, אני יודע מה, לכל מיני מקומות באירופה, אנשים, השם הרחם, חתנו עם גויות, התבלבלו, הרבה מהם חוזרים עכשיו לפה, מסכן אחד חזר, עוד זמן פה, לגר בבוחרים, היה פה בו, איזה שיעורים, חזר וגייר את אשתו עם הילדים, בסוף אשתו עזבה, חזרה לשמה, חזר לגלויותה, בא לפה פעם אחת, התחילה לזה, כאילו התחברה בחזרה, יום אחד, כל הילדים נהגו. קחה אותם, הוא מגיע בצהריים, כבר אתם טסו בחזרה. לך תריב איתם הבתי משפט שם. אז כל מיני יהודים שמתבלבלים, הולכים עם גויות, והזרע של עם ישראל, השם רחם, נופל בין הגויים, לכן צריך לכוון טוב מאוד, בקו ראש השנה, ובכל תפילה ותפילה, קו שופר גדול לחרותנו, צריך לקבץ, קבל צדכי עמו ישראל, כמה נדחים יש לעם ישראל, כמה כאלה שרוצים לחזור לכל צור מחצפתם, ואי אפשר, אפשר לגאול אותם. אבל במצרים היה מעלה. א', הם גרו לבד, גרו בארץ גושן, ושם הם עבדו. אבל מה הם היו לבד? לא התרבבו עם הגויים. עד שהייתה היה אחד, כתוב סמוע כתוב. תמיד בדברי, וזה הנוגש שיש מצרים מכה, איש בבני ישראל זה היה בעלה, וקרה מה שקרה, בסוף מה קרה, ממנו השם הרחם. אז עם ישראל נזהר מגויות. ועוד דבר נזהר, אם היה היום, היום הוא מסכן, הילד הזה, הוא הולך לאבדון, הוא ייוולד ואין לו תקווה. אז מה עושים? הולכים לדוקטור, עושים הפלה. יש הפלות, ופרעו עודד הפלות. היה בעד שאפילו, אבל הוא רצה גם שישארו הבנות לפחות. אבל מה רצה? רצה לאבד את עם ישראל. לכן, עם ישראל במצרים מאוד מאוד נזהר לא להפיל את פרי בטן.
אומר, זהו, הקדוש, זה כזה דבר חמור, שאומר, יש אדם שהורג סתם בן אדם, עושה תאונה, הורג מישהו, כמו שאמר, אחר הורג בכוונה. אבל מישהו שהורג את הילדים שלו, זה הדבר הכי חמור שיכול להיות. העולם לא יכול לסבול את זה. אומר, כל ההתמוטטות בעולם באה, שאנשים מפילים פרי בטן. אני צריך מאוד מאוד להשגיח ולהיזהר בדבר הזה. בעיקר בזמן הזה, זה נהיה קל. למה? יש טכניקות, יש כל מיני ועדות, יש כדורים, יש כל מיני היתרים טיפשיים. אחד פנה אליי, אספר לכם סיפור מאתמול. לפני קרוב לתשעה חודשים, זוכר, הייתי בדיוק בכותל. התקשר אליי, הוא צועק, רוצה לבוא לרב מוצפי, רוצה לבוא לאבא, טוב? אולי אני יכול לעזור לך, מה הסיפור? אומר, טוב להיריון, טוב, אז תשמח. אומר, לא, מסכן, יש לו חמש בנות. אמרתי לו, לא נורא. ליתרו היה שבע. מה קרה? ואז, מה קרה? אומר, אנחנו לא רוצים הרבה ילדים, אנחנו רוצים לעשות הפלה עכשיו. ואחרי זה, אנחנו נעשה את זה על ידי הרופא, שידאג שזה לא יהיה, שזה יהיה בן. כל הבת, היום אתה שליחוה. אמרתי לו, חס וחלילה, למה אתה עושה ככה? אולי זה כן בן, דבר ראשון. הוא אומר, זה אין 40 יומות, בסדר, אולי זה כן. וחוץ מזה, מי יתר לך? אין יותר כזה. אז מה אני עושה? אמרתי לו, דבר ראשון, תלך לבית שלנו. אף לא היה, דיברו עם אמא. אחרי זה אמרתי לו, תלך לכותל, להתפלל שם. הוא התחיל להפתיע, הוא יהודי דתי, גר באחד הערים, לא אגיד את השם של העיר. בסוף נתתי לאבא לדבר אותו בטלפון, הרגיע אותו, אמר לו, לא נורא, אני גם לפניי, גם יש חמש. לא קרה כלום. אתמול הוא מתקשר אליי, אשתו ילדה בן זכר. אתמול היה את הטלפון. טוב, בסדר, אבל מה אתה רואה פה? סתם, אנשים רוצים לאבד עולמות. הכל מיני שטויות. מה? הבן לא, אבל היה קודם. הכל פנים, יזהרו עם ישראל במצרים, שלא, לכן כתוב בני ישראל פרו והרבו, מה זה דבר יפרץ? גם פרצו, ויפרצו, מה זה תמיד? שפורץ, זה כאילו נכנס דרך הדלת, ונכנס דרך החלון, אבל פורץ לפעמים, זה דרך הקיר. לפעמים אין סיכוי, הרופא אומר, אין סיכוי לילדים. פתאום פרץ, נהיה פה פרצה. נפרץ הסכר. אז זה כאילו שלא כדרך. אותו דבר היה במצרים, כמה שגזרו גזרות. בכל זאת, עם ישראל פרצו. ובכל זאת, לא אף אחד לא אמר, הילד הזה מסכן, והרבו ילדים, זאת כל היור ילדים. ושמו בניינים ילדים. אף אחד לא הלך לרופא לקבל, או לרב לקבל יותר. אלא מה? בכל זאת ילדו. ילדו שישה בקרס אחת. ועוד דבר, אז אמרנו, לא היו בן אחריה, ולא שחצו פרי בטן, ועוד דבר, שמרו על טהרה. שמרו על טהרת המשפחה, אומר, זוהר, זה הדבר, בזכות זה יצאו ממצרים. בזכות ששמרו על טהרת המשפחה. אם רוצים לצאת מגלות, אומר, זוהר, התומעה הכי גדולה זה תומעת הנידה. עם ישראל תיקן את חטא האדם הראשון ואת הכללה של חווה ושמרו טהרה במצרים, זה היה המקום הכי קשה. עשו עבודה זרה מצד אחד, מצד שני, אבל מה הטהרה לא הפסיקה? לא הפסיקו טהרה, זכו להיגאל. זכות, נשים, צדקניות, נגלו בני ישראל. היו הולכים לעבודה ועובדים קשה, ולא היה שום חשק לשום דבר. רוצים לבוא הביתה לישון? היו אנשים הולכות מתארות ועושות את כל מה שצריך והיו מצליחות ויביאו את עם ישראל לעולם. גברה. מה אומר? שאלה. אחרי 30-40 ילדים. נו. איך אמא ידעת את השמות שלהם? לא בתעלמה. לא אין מלך העולם שהכל נהיה בגלל העולם. שואל שם יש שאלה, איך ידעת את השמות שלהם? השנה שעברו שאל את זה. כן? נו, מה אמרו לך השנה שעברה? זה אותם ילדים. שאמרו לי לפני שנתיים. תשמע, אתה לא מכיר 40 איש. אם היה לך 40 ילדים, שם היית זוכר את כולם. ואם היה להם שלוש שמות לכל אחד, גם היית זוכר. אז אין מה, ולכן אנחנו פרשת שמות. היה להם שמות לכולם. טוב, אחרי זה אומר, את יעקב, איש וביתו, ראובן, שמעון, אבל סליחה,
אלה שמות בני ישראל במצרים, הרי אנחנו ספרנו כבר את השמות, ואמרנו את השמות פרשה שעברה, גם את הילדים של ראובן, גם הילדים של שמעון. פה הוא לא אומר את אלה שמות הבאים במצרים, ראובן, שמעון, מה קרה? יש פה עוד. אם אתה כבר מזכיר, תזכיר את כולם. אם אתה לא מזכיר, מספיק, אנחנו יודעים כבר מפרשה שעברה. אלא מה אומר המדרש? שכל השמות שמוזכרים פה, השמות של עם ישראל, לא סתם אומר ברוך נתן ביעקב ובאמהות הקדושות שיקראו שמות, זה שמות שיזכו בגאולה. ראובן, משון ראו ראיתי את עוני עמי, נכון? נראה את זה גם בסוף הפרשה. שמעון, גם וישמע אלוהים את נעקתם, גם בפרשה שלנו. אז משון שמעון, ראובן שמעון. לוי, יש ברוך הוא להתחבר איתם, כתוב שהוא בתוך הסנה, מה אומר? נגלה למשה רבנו בתוך הסנה. הפסוק אומר, בתהילים, אמו אנוכי, בצרה, נראה למה, כי הסנה, מה זה הסנה? הסנה זה מקום, זה העץ הכי קשה. תכניס את היד לסנה, ציפור שנכנסת לסנה, יוצאת איברים איברים, מסתבכת, שם לא יכולה לצאת. למה יש לה קוצים, יש לה כל מיני זמורות, ו... זה עם ישראל היה מסובך, היה בתוך מבוך, בתוך הסנה. וכל זאת, הקדוש ברוך הוא, אמר אנוכי בצרה. לכן הוא התלווה לעם ישראל, זה נביא. ויהודה גם, אחרי זה היה עוד היה גדולה, נכון? ביזת מצרים, ביזת הים, כתוב שעם ישראל, עובדו לקדוש ברוך הוא. יש שכר, קיבלו שכר, יש שכר לפעולתך. יצאו ממצרים ורכוש גדול, ביזת הים, ביזת מצרים. והכתוב הפסוק אומר פה, ואחרי כן, עשו ברכוש גדול. זבולון, זה לשון זבול, מקדש, קדוש ברכוש, עשו מקדש, חנתי בתוכם. כל המטרה שגם משה רבנו אומר, לפרעה, למה לצאת ממצרים? לא שיקר. אנחנו הולכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים השראת שכינה. מספיק עד עכשיו פה עובדים עבודה זרה, משתחווים לכבשים, לטלאים, לדברים מצחיקים. אנחנו הולכים פה עכשיו לעשות משהו אחר. ועוד דבר, בנימין גם, וזה גם עם ימין. בני ישראל יוצאים ביד רמה, וימין השם, אנחנו אומרים, ממך השם נדרי בכוח. דן, גם, הקדוש ברוך הוא כתוב, הוא מבטיח לאברהם אבינו, יום הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי. ונפתלי, נפתלי זה משון נופת, נופת צופים. מה נתור? תורה ומצוות. מתוקים מדבש ונופת צופים. וקדוש ברוך הוא הוציא אותם, בן משבטם כושל, הוציא אותם לנופת צופים. גד, גם, מה נתן להם לאכול? והמן, כזרה גדו. אז הכל, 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 כל השמות, זה על שמות של הגאולה. לכן הזכיר דווקא את השמות. מי שר לנו עוד יוסף? יוסיף, וקדוש ברוך הוא, מה זה יוסף? קדוש ברוך הוא יוסיף לגואלנו שנית. בסוף יהיה לנו עוד גאולה, וזה יוסף. יוסף השם יגאל אותנו עוד גאולה. כמו גאולה, כמו יצאתך מארץ מצרים, הרי לא נפלאות. עוד יהיה לנו גאולה, כמו שיש לנו גאולה ממצרים. כי כל השיעבוד שעשינו ממצרים, השם הרחל, עברנו גם בגלות הזאת. בגלות האחרונה, עם ישראל עבר את כל השיעבודים האלה. שיעבוד נפש ורוח, והכי השיעבוד הקשה של הדור האחרון, זה שיעבוד הרוחני. כמה עם ישראל נמצא בצרה, שלא היה לנו במצרים. נכון ששם היה עבודה זרה, אבל מה, עם ישראל היה, לא שינו מלבושיהם, לא שינו שמותם, לא התחתנו עם גויות, שמרו אותה את המשפחה, ולא הפילו פרי בטן. השם מרחם, כמה הפלות יש רק השנה? כמה עושים בכל שנה פה, השם ישבו? וזה, צריך מאוד להיזהר בזה, צריך מאוד לשכנע, אדרבה, אם מישהו מכיר מישהו, ומציל נפש אחת בישראל, כאילו קיים, עולם מלא. יש אנשים טיפשים, לא יודעים, רוצים כל מיני לעשות כל מיני שטויות. קשה להם, אחד פעם התקשר אליי, קשרו להם מהמשרד של התערה, אמרו לי, יש איזה מישהו שהוא כבר אומר לי בן 50. 55, אשתו בת 40, הוא לא רוצה עוד ילדים. זה קרה, יש להם יתרון, יש הריון. אז הוא מבקש ממנה, לך תלפל. אם לא, הוא מתגרש. טוב. שמעתי אותה, נסעתי להם הביתה, גרים איזה מושב בדרום, באתי להם לבית. אז הוא חשב שבא מישהו לבקש נדבה, כסף, נשאר בחצר בדיוק שאתה בירה, אני חולה. באתי, ישבתי לידו, התחלנו לדבר, דיברנו ודיברנו, הוא טוב, חבר שלו הלך,
אז התחלתי לדבר איתו על כל העניינים בחיים. התחיל לבכות, אמר לי, תשמע, הוא מרוקאי. לא רואה תגיד לזה מישהו רחוק. הוא בן 50 ומשהו. הוא בחיים לא היה בבית הכנסת. מגיל 7. למה? אבא שלו נפטר שם מגיל 7. ואז הוא התנתק. הוא גר שם במושב של בית הכנסת, יש להם הכל. והתחלתי לדבר איתו, זה היה כמה ימים לפני ראש השנה. באנו על הנושא הזה, הגענו על הנושא הזה של ההפלה. אמר, למה באת היום? אחר בבוקר אנחנו צריכים ללכת. אולי ידע שאני ידעתי. וזה היה שזה דיברתי, וצור אמר, טוב, נתחיל את זה לאחרי החגים. קשר אליי אחרי ראש השנה, אמר לי פעם ראשונה שהוא שמע כל שופר. שופר הזה דיבר אליו. וברוך השם, השאירו את הילד, התקשר אליי גם, שהוא אמר תהילים לרפואת אבא. שהוא שמע, קיבל באיזה וואטסאפ, וכולו בוכה, ו... אז לפעמים זה שטויות, לדבר איתם, להעיר את עם ישראל, גם הטהרה. לפעמים זה בקל, בקל אפשר להבין, אנחנו עושים 500 נשים חדשות בחודש ששומרות טהרה. זה רק צריך לעורר את עם ישראל ללבבות פתוחים. הקדוש ברוך הוא השליך, נכון, שאנחנו נמצאים בגלות קשה, אבל הצמאון לדעת, הצמאון לידע הוא גדול מאוד, כי כמה שהתקשורת חושפת דברים ומנסה לזלזל, אבל סוף האמת לנצח. אז מה יוצא שמפרסמים אותנו? בסוף יוצא הפוך על הפוך. בגלל הפרסום, נעשו פעם תוכנית בטלוויזיה, מה יהיה עוד 30 שנה? מה יעשו הדתיים אם יגרשו את החילונים מהארץ? רצו לעשות תוכנית כזאת. מה יהיה, כן? אז אנחנו נסריט במקוואות. קשרו אליהם ערוץ 2. הם רוצים להסריט מקווה. אז אם אני אתן להם רשות. אז שלחתי אותם, איפה יש מקוואות ליד ירושלים? שתי מקוואות יפים הם רוצים. שלחתי אותם לצור הדסה ולהר אדם. מקוואות חדשים, יפים. והלכו שמה, ורצו כאילו לעשות על מה יהיה עוד 30 שנה, והביאו אנשים וראיינו, וצד שני גם צריך לראיין אנשים דתיים. אותו יום קיבלו עשרות טלפונים ומיילים, איפה נמצאים עם המקוואות האלה, רוצים להשתמש בהם. איפה זה נמצא? זאת אומרת, זה עובד הפוך. לפעמים רוצים להשמיץ ונמצא מברך. בא לנעץ, נמצא מברך. לכן צריך מאוד לחזק דווקא את הדברים האלה, שעם ישראל לא התחתן עם גויות. שם מרחם, שכנע יהודים, אין מה לעשות, שכנע אותם כמה שיותר, כי יהודי זה יהודי. ושלא יפלו בכל מיני, בטומאה, מותרת המשפחה. ועוד דבר, שלא יפילו פריבטל. זה מאוד, צריך תמיד להכריז על הדבר הזה. זה דבר מאוד חמור, וזה דבר שיש לו תמיד, אבל זה כמו בדין. חס ושלום רוצים לצחים, או שיש בעיה רפואית, צריך בדין, צריך ללכת לרבנים גדולים, שהם יחליטו, הם יפסקו, אחרי שהם פסקו, פסקו. פעם הרב אוזנר מספר, מעשה שהיה איתו. בשנים האחרונות. הוא אומר שהוא הלך לישון בלילה, והנה הגיע מישהו עם זקן ארוך, הוא אמר לו, בוא איתי לבית דין של ועדה. אמר לו, מה קרה? ברוך הבא, מי אתה? הוא אומר, אתה התרת איזו אישה אחת לעשות הפלה. שהמצב שלה היה קשה, ועשו חשבון שזה יכול לסכן את האימא, ועשו את זה, וצריך רבנים, הוא איתי. אבל אם לא היית מתיר, אני הייתי נולד, ולכן רוצה אותך לבית דין. אמר לכם בית דין שבעל, אני עייף עכשיו, אני יושב, לך שם תגיד להם שיש פה בית דין של מטה. אתה באת לעולם הזה פה בית דין של מטה, ופה פסקנו מה שפסקנו, ולכן אין לנו עסק איתכם. אתם שייכים למעלה, תלכו למעלה. וככה סיפר את הרב אוזנר, אמר, אם בדין של מטה פסקו, אותם פעם דרשה, אמר, אנחנו פסקנו פה שאסור שיהיה אינטרנט פרוץ. אסור שיהיה מכשירים לא כשרים. אז אנחנו פה בדין של מטה. אנחנו פסקנו, אם לא, לא ככה, לא הצלח לקחת אותו, כן? אני פסקתי פה ככה, זה לך כמותנו פה, צריך לשמוע בקולנו. זה... מעשה שהוא היה ממש בשנה האחרונה, שנתיים האחרונות שהוא סיפר. טוב, נמשיך את הפרשה, ויקום מלך חדש על מצרים, מישהו לא ידע את יוסף. אני תורם מקדישה פה, נותנת פה הדגשה מאוד חזקה, שוב לא ידע את יוסף. מה זה יוסף? אלא יוסף, וזה היסוד. יוסף, זכות יוסף הצדיק, כל מצרים התפרנסה. למה? כי יוסף היה צדיק ושמר ברית קודש, ובזכותו היה לחם למצרים. עכשיו, מה קרה? עם ישראל נמצא במצרים.
ועם ישראל הוא המשך של יוסף, וכתוב מה אמרנו פה? שמור בתחוש. לא כתוב במצרים, לא בבת את נחר ולא בתארת המשפחה. אז יוצא פה שעם ישראל ממשיך את יוסף. אז הקיום של מצרים זה בגלל עם ישראל. בא פה מלך חדש שהוא לא מכיר טובה. כתוב שהדבר הכי קשה, כמו אומרת, זה כפוי טובה. כל מי שכופר בתורתו של חברו, בסוף כופה בתורתו של הקדוש ברוך הוא, שום מקום. וזה נקרא כפירה. לכן, מה קרה? בהתחלה פרעה לא ידע את יוסף. בסוף מה הוא אומר למשה? מי השם אשר שמע בקולו. בסוף הוא כופר בתורתו של הקדוש ברוך הוא. בהתחלה לא ידע את יוסף. בסוף מי השם? לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. כזה כופר נהיה. למה? כי כל השפע של מצרים יורד דרך יוסף הצדיק. ומצרים מקבלים מאיפה? דרך הנילוס. והארון של יוסף איפה נמצא? בנילוס. הוא מפרנס את מצרים. בא פרעה, אומר לי אורי, אני עשיתי לי. אני, אדוני היאור שלי, אני הבוס, אני פה... הוא המלך, הוא מייצר את היאור. ומה היאור? סך הכל זה השירותים של פרעה. הנה יוצא המים, הוא הולך למים. לכן הוא היה כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. ומה הוא אומר להם? הנה עם לישראל רב ועצום. אז כתוב, תמלא הארץ אותם. עם ישראל, נכון שהיו צדיקים, אמרו, שמרו את הדברים האלה, אבל היו מודרניים, אין מה לעשות. יש במצרים כל מיני בתי קולנוע, בתי קפה, בתי מלון. עם ישראל הולך לשם, חוגג שם, נמצא שם. יש סרטים, יש כל מיני דברים, עם ישראל היה איתם. לכן כתוב, תמלא הארץ אותם, ויקוצו לבני ישראל. מה זה ויקוצו? איפה כתוב, מצרי היה הולך, מחפש את חבר שלו, שצועק את השם של חבר שלו, בינתיים 10 יהודים אמרו לו, כן, כן, מה? היה רואה שהרוב פה יהודים, אדוני, מה זה פה? הולך לחפש זה, לא מוצא שום דבר. ותמלא הארץ אותם, פרו וירבו וישרצו, הוא אומר, הרוב פה זה יהודים. לכן היה רב ועצום. יותר, עכשיו עוד דבר, כתוב רבי מאיר אומר, דרש תנחומה, מה זה רב ועצום ממנו? מה זה ממנו? זה מהקדוש ברוך. אבל אין דבר כזה שיכול להיות עם שנהיה כזה, וכמויות כאלה, זה רק ממנו, רק מהקדוש ברוך. אתם יודעים גם, שימו לכם בשואה, לפני השואה, לפעם סיפר מרן הרובדיה, ולא הבינו אותו בתקשורת, עשו עליו עליהום גדול. לפני השואה, אנשים שלא היה להם עדים שנים, 18 שנה, 20 שנה, ואז לא היה מפותח. כל מיני עניינים של הפריות וזה, פתאום התחילו לבלד ילדים. היה תיקונים, אז ברוך הוא שלח הרבה נשמות לעולם. אנשים, היה להם מינימום 9 ילדים, 10 ילדים, בלי סוף. וזה היה בשביל לתקן את העולם. כל מיני נשמות שהיו צריכים תיקון, ירדו בדיוק לעולם. אותו דבר היה גם במצרים. מה בעצום ממי? מהקדוש ברוך הוא. למה? הקדוש ברוך הוא מקבץ נידחים. לוקח כל מיני נשמות, זה מה שכותב רבנו אריה על הפרשה. וזה העניין של השובבים. הנשמות זה הרבה. האדם הוא עולם שלם. אדם זה עולם קטן, נכון? מה שיש בעולם יש בה. כמה בני האדם יש בעולם? יש באדם אחד. כמה צמחים, כמה ימים, אוקיינוסים. צריך פה שיעור על גוף האדם פעם, נכון? שם היה. כמה, אפילו פסמים יש בתוך האדם. יש הכל, יש זהב, יש כסף, יש נחושת. יש את כל התוואים. ואפר, והכל, הכל. זה עולם שלם. ואדם הראשון, היה בו את כל הנשמות שלנו. ואדם הראשון שפרש משתו 130 שנה, כל כך הרבה נשמות נפלו ממנו, שהיה צריך תיקון. כל הנשמות האלה חזרו בסוף למצרים. מצרים זה מצרים, כמו מצר שמתבשרים לו שמה. במצר הזה יש בו הרבה דגים. וזה שכוונה עשו רק המצודה שאין בה דגים. שיצאו עם ישראל למצרים, לקחו את כל הנשמות, תקנו את הכל. ועשו רק המצודה שאין בה דגים, כמצולה שאין בה דגן. זאת אומרת, אספו את הכל בחזרה. כי היה הרבה ניסיונות לתקן בהתחלה. הניסיון הראשון היה דור המבול. ולא הלך בדור המבול, כי עשו גזל. ואז דור הפלגה. חתרו בכל מיני דברים אחרים, בבניין. לכן, וישימו עליו שרים מיסים.
עשר הניסים זה כנגד, הם תקנו את הגזל לאותם נשמות שהיו בדור המבול. הם תקנו את הגזל של דור המבול. ויהי בן ערים, חומר ולבנים וכל העבודה בסדר, ויהי בן ערים מסכנות לפרעה את פתאום את רמסס. זה כנגד דור הפלגה, שחטאו גם, אבל נבנה לנו עיר ועשו מגדל בראשו בשמיים. אז כל זה, זה היה אותו תיקון. לכן היה כזה מיסים, המיסים היו קשים. מה זה מיסים? מיסים זה ממיס. אתה, אדם מרוויח. מיליון שקל, הכל נמס. למה נמס? מה, מס הכנסה? אומר לו, אתה הרווחת 2 מיליון, לוקח לו את כל המיליון. אז הוא ממיס את זה. נמס. או אם הוא מצליח להעלים את המס או להעביר, זה בסדר. אחרי זה חושב אותו המס, משנה מע"מ, אין מה לעשות, 17%. וגם הם ממוסס. אז זה, כי הפסוק אומר, הרים כדונג נמסו. זה גם, זה ממיס. עוד דבר, שמו עליהם שרי מיסים, שרים אכזריים. כשאתה רואה אותם אתה נמס. אין חשק. ומה קורה? כשיש חשק לעבוד, אם הבוס הוא בסדר, אז יש תפוקה טובה. אבל אם הבוס עובד עם מקל, מה אתה מחלק עכשיו? מיסים? כן, מרדים, נכון? אז שרי מיסים, אמרנו, זה עוד דבר, היו אנשים שממיסים, אתה לא יכול לעבוד. ועוד דבר, גובים מס נפשות. שמים שם בתוך הבניינים, שם לכם ילדים. ראי בנערי מסכנות לפרעה, את פתאום את רמסס. בכל זאת התורה אומרת, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יחמוס. מה זה תחילת העינוי? פרעה, הדבר הראשון, גזר על עם ישראל, תשנו בעבודה. פה עובדים 24/7, זה היה שבת, לא כלום. חייבים לעבוד פה. ואמרו להם, אדוני, אתה הולך הביתה, אתה מאבד זמן, יש פקקים. יש זה, עוד לא פתחו את המחלפים שלהם. זאת אומרת, יש לך פקקים, כביש 6, כביש זה, הכל עמוס, לא היה שום כביש. אז בבוקר, עד שאתה בא לעבודה, לוקח לך שעה, שעה וחצי, שעתיים. אתה חוזר, מבזבז עוד שעה, לא חבל. ותמיד חייב לעשות כך וכך לבנים, אז תשאר פה איתנו. וכל זה היה בשביל מה? בשביל שלא ילכו הביתה, בשביל שלא יביאו ילדים לעולם. בכל זאת, לא עזר להם. כאשר יענו אותו, רבן התחכמנו, אז יש פה התחכמות שלו בעבודה. וזה הרבה היום עושים, הרבה התחכמויות. לא צריך, אומרים לאנשים, לא צריך ילדים, בשביל מה? תלך, תחתן בגיל 40. והיא בת 50, מה שתביא את זה, וגם זה לא צריך, ומורחים את הזמן, מאבדים נפשות מעם ישראל. לכן צריך להתחתן מוקדם, בתור כל זה שהגיע לפרקה, נשאר. תראו, ביתך בגרה, שחרר עבדך, תן, עד כדי כך. לא תחכה. אם אבוא אחרי זה תחכה, תפתח את העיניים, כן, זה, לא זה, הגובה ככה, זה ככה, זה נורא מהיום. לכן, ישר. וירקוצו מפני בני ישראל, היו דומים להם לקוצים. לקוצים, טוב. ויעבידו ביצה בני ישראל לפרך ידוע, מה שאומר, השם הזה פרך. אבל אם תשימו לב, פרך, ועד בש, מה זה יוצא? זה יוצא בגל. וו ג' למד. אומר, מה זה, כמה זה וו ג' למד? וו זה 6, ג' 3 זה 9, למד? 30. 39. אומר, פרך, אבל זה בגל. עם ישראל קיבל את זה בחזרה. מה הוא קיבל? שבשבת קיבלנו מתנה. אנחנו לא עושים 39 מלאכות. כי עבדנו מספיק במצרים. מה שאנחנו היום שומרים שבת, בזכות זה שעבדנו שם, כבר שילמנו על זה. לכן אנחנו היום עושים מנוחה. לכן, אנחנו אומרים בקידוש, זכר יציאת מצרים. יצאנו למצרים, יצאנו לחירות, אנחנו מקבלים, זה, אנחנו מקבלים חופש. כן, פעם אמרת לי שוקולד. והם אומרים, בעבודה קשה, בפרעה ובנים, כל עבודה בשדה. טוב, כל עבודה בשדה, והם אומרים, מצרים, מעמדות העבריות וכו', עם בנו, פעמיתם אותו, ואם באתי, וחיה. למה? אומר מדרש, יש מדרש ספר קוראים דברי הימים למשה. זה אומר שבשנת 130 ירד בני ישראל למצרים, פרעה חלם חלום. לא היה לו יוסף שיפתור לו את החלום. הוא חולם שאיזה זקן אחד עומד בא מולו עם אוזניים.
כף אחת הוא שם שמה את כל גדולי מצרים. שם מפרעה וכולם, כל השרים והמדינות והפחות והסגנים. בכף השנייה מגיע טלי חלב. מה זה טלי חלב? טלי קטן ששותה רק חלב. עדיין, אנחנו יונק. טלי כמה, יש לו איזה 2 קילו, כמה, 3 קילו. כלום, אין בו כלום. שם אותו על המשקל והוא מכריע את כל מצרים. הוא יורד למטה ומצרים למעלה. נבען פרעה. אמר, מה הדבר הזה? אז הגיע איזה אחד, אחד מסרים הרשעים של המלך, אמר, תשמע, זה הטלה, זה ילד. והילד הזה, תלך עליו, יונק. זה ילד שיוולד, לא למצרים, לישראל. מצרים עבדו את הטלה. וזה האלוה שלהם, נכון? אבל איפה הוא יהיה? הוא יכריע, ירים את כל השטויות שלכם, עם העבודה זרה שלנו, עם הכל, הוא יכריע אותנו. אז מה לעשות? אמר לו, תכתוב שכל הבן הילוד מישראל היאור התשליחי. ולכן, כתוב שמרים שמה אותו ביאור. למה שמה אותו ביאור? מה העניין ליאור? אתה מחביאה אותו, אני יודע, באיזה מקום אחר. אלא מה? כי הם כל הזמן מסתכלים, יש להם GPS. GPS לחרטומי מצרים. מה קורה? איפה נמצא זה, הילד? הילד הזה חי או לא חי? שמידו שהוא חי, אוי ואבוי. פתאום אמרו, זרקו אותו ליאור, זרקו אותו ליאור, נרגעו, נמצא בים. חלס. נראו ב-GPS שלהם, שזה עבר? תגננות, כן. זה כל אצלהם זה עובד בככה. ידעו שברוך הוא התחכם איתם. לכן, הייתה חכמה יותר מהם. מרים. טוב, ואז אמר לו, הוא קרא למיילדות העבריות ולא עשו כאשר דיבר אליהם מלך מצרים ותחיינה את הילדים. מה זה ותחיינה את הילדים? אלא לא מספיק שהם לא שמעו, כתוב, זה כתוב השיר, מספוק להם מים ומזון, נותנת להם לאכול, זאת אומרת, אחרי אתם היו מתים. אומר, לא, יותר מזה, אמר המדרש, ילד נולד עקום. הם היו מומחיות מספר אחת. בלי מכשירים, בלי קיובנטו, בלי כלום. יש איזה רגל לא בסדר, איזה אצבע מיישרות, מסדרות, מחיים את הילדים. לכן לא היה בעלי מומים ואין בשבטיו כושל. ועוד דבר, ותחיינה את הילדים. עוד דבר, תחיינה, עת. מה זה עת? כל מקום שכתוב עת, בא לרבות. מה בא לרבות? תחיינה את האמא. מסכנה את השישה עכשיו ילדים. למה זה שישייה? כשיהיה ילדים, אז צריך עכשיו בתחלמה. איפה הוא בתחלמה? אין שם טלסטורון, אין שם איזה, יודע מה, זה בית מלון. אז הם היו עושים את הכל. איך, מה זה? היו עומדות, שפרה ופועה, ומחיות את האמהות של הילדים. וזה נקרא את הילדים. שהאמא חיה, אישה שהיא יולדת, אתה רוצה שאחד מבסוט, נולד לו בן, תלו, אתה רוצה שהילד יחיה? ודאי, הוא עד חיית האמא שלו. אם אתה נותן לאמא חיים, אתה נותן לילד חיים. המנקת חייבת חיים. כמובן בכתובות אומרת כמה דברים מגיע לה. יש לה זכויות, אתה יודע? הרבה זכויות. צריך לקיים את כל הזכויות, ולהביא אוכל טוב, ולהביא צ'וקולדים, ולא תקרה בפרחים ובתחולים ולברוח. מה שהיא ילדה, תביא, ותפרנס, ותפנק, ותחיינה את מה, ותחיית האמא, אז גם הילדים חיים. חיית הילדים. וזה עוד דבר, לכן הם עוד דבר, ותחיינה את הילדים, הם כתוב שם המדרש בשמות רבה אומר שהם לקחו מוסר מאברהם אבינו, אמרו ככה, אברהם אבינו הוא ראה אחרי ברית מילה, הסבל, כל פעם שקשה לזה, אתה יודע מה זה, לטפל בשישה תינוקות, הוא היום יש שישייה, אתה יכול לבית חולים עובד על הרגליים, מביאים רופאים, הביאו מבאז על רופאים אפילו, כן? כל מיני מקומות. 50 שקל לחודש. כמה מקבלים לחודש? 50 שקל. לא משנה, תעזוב את נתניהו, מה הוא עשה. שכחת לפני 15-20 שנה. עומד את כל התקציבים. אבל עזוב, הם לא מקבלים תקציבים, הפוך, רצו לקחת אותם, ובכל זאת נלחמו על הילדים. ועכשיו ככה, הם אמרו, אברהם אבינו מה עשה? אחרי ברית מילה, רץ אחרי 3 בני אדם עמלים. אנחנו פה, מה יוצא לנו? כל פעם 6 תינוקים כאלה חמודים. אנחנו לא נעשה חסד. ולמדו מהסבא שלהם אברהם,
אז זה נקרא ואז, הקדוש ברוך הוא ראה ככה, ואז להם בתים. והייתם אליהם לנו ילדות, עשה להם טובה. ואז להם בתים, מה זה בתים? השם אומר בתי כהונה, בתי לוויה ובתי מלוכה. אז לוויה זה משה כהונה אהרון. מלכות ממרים, נכון? דוד בא ממרים. טוב, וילך איש מבית לוי, ויקח את בית לוי, ואתה תבטר אותו כטוב. מי נולד? נולד משה. כתוב שטוב, שמשה רבנו נולד, נהיה להם אור, וימלא הבית תורה. ואז כתוב שלושה, לא, לא, כתוב שהוא היה משולש, תצפנו, תצפנו שלושה ירחם. השלושה ירחם. עכשיו, משה רבנו זכה גם לשלושה. יש עניין תורה, נביאים וכתובים. הוא משה השייך לשלושה, של שבט לוי. יש בו הרבה שלושה. אבל מה קרה, כתוב פה בתצפנאו, שלושה ירחים, הוא לא יכלה עוד לצאת פינו. מה כתוב שלושה ירחים? למה נקט בלשון ירחים? אנחנו מוצאים ביהודה, שם כתוב, ויהי כמשלושה חודשים, ויוגד ליהודה, נתק את תמר כלתך. שם כתוב חודשים, פה ירחים. מה ההבדל? למה פה ירחים וחודשים? אלא מה? ירח, לשון ירח. זה חודש שעובד על ירח. כמה זה הירח? 29. נכון. וחצי יום. נכון. אז זה לפי חודש, לפי ירח. אומר מה, מה קורה? כשרבנו נולד מתי? זין באדר. קח ממנו שלושה חודשים, שלושה ירחים. מה אנחנו מקבלים? את חג מתן תורה. חג מתן תורה זה בשלושה ירחים. אומר, כל התורה שלנו, החודש הזה לכם ראש חודשים, היא בנויה על קידוש הלבנה. קידוש הירח, הירח. אנחנו מקדשים את הירח. מה אנחנו עושים? לוקחים אותו ועושים חשבונות שהוא יצא בדיוק שכל החגים שלנו יצאו ולא יהיה לנו שום הפסד. וכל שנה שצריך להסיף, שנה מעוברת, יש לנו עובר, נכון? אנחנו עובדים על 29.5. זה עובד על יותר. אז אנחנו לוקחים את החצי יום הזה, ועוד את השעות החסרות. תסתכלו את הרמב״ם בהלכות קידוש החודש. החוכמה, כי היא חוכמתכם ובינתכם, לעיני העמים. אז כל זה לוקחים, ומי לימד אותנו את החוכמה הזאת? וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויותם בארץ מצרים. בארץ מצרים, החודש הזה לכם ראש חודשים. זאת אומרת, המצווה הראשונה, הלימוד תורה הראשון שמשה רבנו קיבל מהקדוש ברוך הוא, זה היה קידוש החודש. אחר כך קורבן פסח. אז יוצא שמשה רבנו מתייחס לירחים. למה? כי הוא מלמד תורה לעם ישראל. והתורה של עם ישראל הוא השלושה ירחים שלו במתן תורה. מתן תורה, כל הקדושה שלנו, כל הזה סביב הירח. לכן הרשעים היוונים רצו לשכח מאיתנו חודש. שבת ומילה. מה זה חודש? הירח גם. אז שלושה ירחים. טוב. אחרי זה בתצא ואחותו מרחוק. מה זה בתצא ואחותו מרחוק? אומר ירושלמי, מסכת סוטה, יש משהו מאוד יפה. אמר רבי יוחנן, פסוק זה ברוח הקודש נאמר. בתצא ואחותו מרחוק, מה זה בתצא ואחותו מרחוק? השכינה נקראת בתצא. כתוב הפסוק אומר בעמוס, ראיתי אדוני ניצב על המזבח. זה ניצב. הקדוש ברוך הוא נקרא ניצב. אחותו גם נקרא כינוי לשכינה. מה כתוב? אמור לך על החוכמה, אחותי את. אז זה גם, כתוב במשלי, אז זה גם שייך. מי זה החוכמה? זה התורה. התורה זה הכלי של הקדוש ברוך הוא, זה השכינה. מי שלומד תורה, שכינה שרויה בו. אז זה שכינה. אז גם נקראת לשון. אז בתצא ואחותו. מה זה מרחוק? גם הקדוש ברוך הוא נקרא רחוק. מרחוק, אדוני נראה לי, כך כתב. מי כותב? ירמיה. לדעה, מה יעשה לו? גם לדעה זה גם הקדוש ברוך הוא. למה? כי מלאה הארץ דעה את אדוני. מה יעשה לו? כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גילה סודו אל עבדיו הנביאים. זה גם בעמוס. אומר הירושלמי, כל הפסוק הזה. מה תצב, אחותו, מרחוק, לדעה מה יעשה לו? זה הקדוש ברוך הוא נקרא על כל הפסוק הזה, השמות של הקדוש ברוך הוא מופיעים על הפסוק הזה. לכן היא עמדה, צפתה, ברוח הקודש. ועוד דבר כתוב במדרש, שעמד אבא שלה, נתן לה סתירה.
אמר לה, את אמרת לי לחזור, והנה להביא את הילד הזה לעולם, תראה איזה ילד עם איזה אור, עכשיו אין מה לעשות, אין ברירה, אנחנו צריכים לשים אותו ביום לפני שיזרקו אותו המטרים, אתם צריכים להוציא אותו מהבית עכשיו. לכן כתוב שהם לא הלכו, הם לא רצו לשלוח יד בשם הרחם, בילד, הם אומרים, דווקא אחותו ולא אמו ולא אביו, תמיד האבא והאם הולכים, הם הולכים לראות, אבל פה לא. אנחנו פה הולכים להוציא את הנפש הזאת פה מהבית, אנחנו לא אחראים, לא רוצים לעשות את זה. מי שם אותו ביום? מרים. מרים שם אותו? כן. אז כתוב שהיא שם אותו. ולכן היא עמדה שם על הסוף. כתוב סתם בפסוק, ותשם בית הילד, ותשם בסוף על שפת היום. שם את זה על שפת היום. אבל מי ששם אותו ביום, שלא זה, זה מרים. למה? כך אומר המדרש. האמא שמה אותו על שפת היאור, לא רוצה לשלוח את הילד. באה מרים, שמה את זה קצת ביאור, באמת הוא שט שם, כתוב עד 60 אמה. הוא היה ברדיוס. כן, נגמרה במגילה, נכון? אז פה כתוב בשמות רבה שבא, אמרם אמר, אני לא בעסק, אני יוצא מזה. נכון. יוכבת, האמא אמרה, אין מה לעשות, צריך לזה. אבל בא אבא שלה, אמר לה, תורה, לא נתקיימה נבואתך. היא אמרה, בכל זאת, אני, יש לי נבואה, ואני אעמוד ואני אהיה בצו, אחותו מרחוק, וכל הפסוק הזה. לדעה, מה אתה עושה לו? צ'יק צ'אק. כמה זמן היה ביום? לא הרבה זמן. ואז באה, בת פרעה לחוץ היום, מה קרה? קיבלה צרה. אין מה לעשות, באה לרחוץ. אז כתוב שבאה לרחוץ מגלולי אביה. כן? עבודה זרה. עבודה זרה היא טמאה. מתמת כמו מת, נכן? והמצורה גם חשוב כמת. אנחנו יודעים שכתוב שמשה רבנו אומר, כי תהיה כמד, שלא תהיה אחותו מרים כמד, שאשר יאכל חצי בשרו, נכון? באמת, מה זה התאומה של צרעת? התאומה של צרעת היא גם נחשבת כמו מיטה. למה? הבשר הזה הוא בשר מת. בשר שימצא לאור בשרו שיש נגע צרעת, יש פה בשר מת. אז חלק מהאדם הזה, יש פה איזה אחוז שהאדם הזה מת, וצריך לרפות הצרת. לכן לשון הרע זה צרת. זה חלק מהלשון שלו מתה, יש פה משהו מת. לכן מרים לקטה בצרת וזכתה להירפות מהצרת בזכות משה רבנו שהיא שמה אותו והיא חיכתה לו ולכן חיכו לה שתתאר, חיכו לחיים שלה. לכן המת, יש לנו שבעה מיני תומות בתורה. התומה הכי חמורה, תומת המת. וכל התומות זה היעדר חיים. אם תשימו לב, זה וכל הדברים האלה, אפילו יולדת, זה גם יש בה מעין מיטה, למה? היא הייתה שווה שתיים, עכשיו כמה היא שווה? אחד. אז יצא ממנה חיים. אז כל התאומות של התורה שצריכים לטבול ולספור שבעה נקיים, או שבעה ימים, גם זה, גם זה, גם כל השבעה האלה, זה היעדר חיים, זה עניין של מיטה, של תומעה. ותשאלו אותי מה זה מצורע, מצורע גם, יש בו גם צרעת, זה גם חלק ממיטה. וכל זה, התאומה הכי קשה, זה מת. והעבודה זרה, כמו מת. מה עבודה מת מטמא, זה אותו דבר עבודה זרה. זה גם מטמא במסע, ואת עבודה זרה מטמאת במסע. לכן באה לרחוץ, באה להתאר מגלולי אביה. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי יוחנן משהו רבי שמעון בר יוחאי, שלמד שעבדה לרחוץ מגלולי אביה. ואז כתוב שהיה לה נס, דבר ראשון, עשתה כתוב, כל המאבד נפש, השם מרחם, כאילו איבד עולם מלא. וכל היום קיים נפש, אז כאילו קיים עולם מלא. וכתוב, לכן כתוב, ואי לה לבן. מה זה ואי לה לבן? איך את רואה אומרת שזה לבן? זה לא הבן שלה, ותהי לו אומנת. מה זה ואי לה לבן? אלא מה, כתוב שמה אמר רבי ישוע לסכנין, בשם רבי לוי. אמר, הקדוש ברוך הוא לבתיה, משה זה לא בנך. ואת קראת לו, היא לקחה אותו אימוץ. עכשיו, לרוב המצרים יגידו, זה אדוני, זה מעול, צריך להרוג אותו. אמרת לו, זה הבן שלי. לקחה פרסה חסותה על מישהו שלא שלה. היום מתאים, תראית איזה מלכה על הים, תראה איזה זאת שלה. זה לא מתאים לה לקחת ילד, לגדל ילד וחיתולים, עניינים. אומר, לא, זה הבן שלי. לכן הקדוש ברוך הוא קרא לה, בתיה. את לקחת בן שלא שלך ועשית אותו בן שלך, גם את בת שלא שלי לכאורה, בת של פרעה, בתיה, בת של הקדוש ברוך הוא. טוב, אחרי זה נראה, נסיים בפרשה.
משה רבנו יוצא, וקורה פה מה שקורה, אנשים ניצים, ומשה רבנו בורח, והורג אותו, כתוב, יש מחלוקת, איך הרג אותו? אבל זה אחד אומר, רבי ביתר אומר, באגרוף, קטן לו בוקס אחד, הרג אותו. ושומר, שני אומר שלקח מגרופי, קח טוריה, קטן לו בראש. החכמים אומרים, שם המפורש. על, למה אנחנו יודעים? כי אחרי זה הוא אומר, על אורגני אתה אומר, ולשון לאיפה זה אתה אומר, ושם השם. לכן אומר, אתה אומר, אתה לא מבקש, לכן אומר משה רבנו, ולכן אותה הדבר, אני אברח. למה? למה אני אברח? כי הוא שם. לכן נודע הדבר, עוד פעם, עם ישראל נמצא בגלות בגלל שיש פה מריבות, יש פה אנשים ניצים, יש פה לשון הרע ביניהם, לכן אין מה לעשות, צריך לברוח. עוד דבר, משהו אחד בפרשה, שאולי אני אלה אחרון, כתוב שמשה רבנו, כשברוך הוא אומר לו, כה אמר, אדוני בני בכורי ישראל, ואני הורג, מה קורה פה? טוב, יש ברוך הוא כועס, והיא בדרך במלון, וישבו אדוני ובקש שם איתו. למה? מה קורה? אז ידוע מה שכתוב, שהגמרא אומרת, למה נתרשם, למה זה נענש, חס ושלום, לא נתרשל, אלא מה? משה רבנו התרשל על המילה. הוא אומר, רבי יוסי, לא נתרשל, למה? הוא בדרך. הוא אומר, עד שאני באתי מהדרך, נחכה יום, אחרי זה עוד יום, ובסוף נמול, שלושה ימים. אמר לקדוש ברוך הוא, לא, מה זה פה? לא משאים את המילה, תינוק יכול לעשות ברית? הגיע הזמן? תעשה לו ברית. תראו לכם, משה רבנו התעכב שעה אחת, שתעסק בהסכם מלון תחילה. מה זה הסכם מלון תחילה? אתה בא למלון, תקבל את החדר, רוצה להביא פרטים, כרטיס אשראי, שרבנו היה צריך לרדת למטה לקבלה, לגייץ את הכרטיס, ואמר, לתת איזה משקון, תעסק בהסכם מלון, תחילה, כבר מה שקרה, שם מרחם. לכן כמה אנחנו צריכים מוסר מזה, ומה אומרת? זרזים מקדימים למצוות. מה זה זרזים מקדימים למצוות? כתוב, השקיע אברהם בבוקר. השקיע אברהם בבוקר נאמר על מה? על העקדה. בכל זאת הגמרא דורשת את זה, הגמרא בפסחים, על המילה. וככה הראשונים אומרים, זה שייך למצוות מילה. כל המצוות שיעשה, יעשה בזריזות. לכן חלק מהמצווה שמצוות מילה, מצוות מילה צריכה לעשות בכמה אופנים. יש לה בשמחה, סעודת מילה. אנחנו עושים, מי לא עושה סעודת מילה? כולם עושים סעודת מילה, נכון? עושים סעודה ועושים ועושים, כן? אפילו יש צלם ותזמורת. אבל חלק מהמצווה, יש עוד חלק, שזה זריזים מקדימים למצוות, זה בשחרית. הרן השפן ארוך אומר, זה לך בשפן ארוך לעשות את המילה בבוקר. אנשים לא עושים בבוקר, למה מחכים לסבתא שתגיע מדימונה? סבתא מנווה עתיב בחרמון. אנשים קמים רק ב-12. אז תשמע, אז צריך לעשות הברית, תקרא לסבתא שיקומו ב-12, תעשה להם את זה במלון, כמו שמשה רבנו עשה את הברית במלון, נכון? אז תעשה להם במלון, סגור להם חדרים מראש, אבל שיעשו בבוקר את המילה. למה? כי חלק מהמצווה זה זריזים. המצווה צריכה לעשות בשמחה ובזריזות. ולמה? אומר, יש כמה ראשונים שאומרים למה, כי אם לא, זה נראה לך כאילו אתה מתעצל במצוות השם. פעם ראית אדם קם, ונדע מה, בסוכות, והולך לעשות לולב, ארבעת המינים, יעשה את זה במנחה. לא ראינו אנשים במנחה עם לולב, נכון? אבל כל היום קשר ללולב, אבל ברית ראינו במנחה, אבל זה לא טוב. צריך לעשות פעם כתוב רבי שסופר, המביא את זה נראה לי המערם, שמעשה שהיה בזמנו, שאיחרו אנשים לבית הכנסת, עיכבו את הזה, והעניש אותם, הרב, שיחכו בחוץ כשיעור שהם התעכבו. אבל אסור להתעכב במצוות מילה. זו מילה שצריך לעשות אותו, אתה מהר. הפרשה שלנו, מי גדול לנו גדול? ומשה. לכן צריך לזרז ריזים, מקדימים למצוות. טוב, נסיים את הדבר האחרון. הקדוש ברוך הוא מבשר את עם ישראל, שיהיה לו בעזרת השם גאולה וישועה. ולכן, יש נוסף עוד קושי על קושי. אבל כתוב שמה, הקדוש ברוך הוא והיה הריבאים, והידע אלוקים. מה הקדוש ברוך הוא ראה? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא ראה שיש חסד. נכון שאמרנו שהיחס בשלום, קטרוג, לשון הרע קצת, מריבות, אבל היה חסדים. אם אדם, זה יהודי. היה גומר את הלבנים שלו, היה רואה שחבר שלו לא גמר, היה בא לעזור לחבר.
היו מסייעים אחד לשני בעבודה, נתנו בעול אחד על השני. ובזכות זה, יש בחורה שיש להם אלה לב טוב, יש להם סיכוי, אלה בני אברהם, יצחק ויעקב. כל המרחם על הבריות, מרחם עליו מן השמיים. לכן זה ברוך ללחם עלינו. בזכות החסדים שיש בעם ישראל, ויוצאים מאיתנו את כל הגלות ואת כל השיעבוד, בגלות הערב רב, תזכה לגאולה שלמה ורבה מאוד. רציתי להכריז רגע, לפני שאתם קמים, יש למטה ספרים חדשים, שני ספרים של אבא מרשות ממבשרת ציון, נושאים מאוד מעניינים. אני יורד לחלק ב' חלק ג' וחלק ד', שיצאו עכשיו. וזה ממש עונג, לא רק עונג שבת, מי שיקרא בזה כל הזמן יש לו גם עונג שבת, עונג יום חול ועונג יום טוב. ויש עוד ספר, זה ברכה להביא אותו הביתה. זה הספר שגילו אותם מהכתבים של הסבא שלי, הרב שלום, חכם סלמן, הרב שלום. בקבלה, שהיה גדול מאוד בקבלה, וסיפר לי חכם שלום כהן, אני שמעתי את זה באוזניי, אמרנו כמה פעמים. אמר שאבא שלו היה גדול המקובלים, הוא אמר לו, שחכם שואל אותי שאלה בקבלה, אני עונה לו על התא. אבל אם חכם סלמן שואל אותי, סימן שהשאלה היא חזקה, הוא אמר, תן לי יומיים, אני אחשוב, לא סתם שאלת. ולכן, רק הספר הזה הוא מביא ברכה הביתה. זה ספרים פה למטה, תביאו ברכה אל ביתכם. תודה רבה. רבי חנן בן הקשה אומר, זה ישראל, אני חושב שנאמר, רק חצמת, כה יגדיל תורה ויעדים.